אנחנו נוהגים במשפחה, זה מסורת ככה מחמי הרב ציון ויצמן, זכר צדיק לברכה, שעוד שהיישוב היה קטן, היו אופי מצות בחבורה, והמשפחה גם הייתה אופה, ותמיד שמגיעים לאפיית מצות, יש את כל הדקדוקים, והקמח, והמים, והלישה, אז לפעמים זה מייצר קצת... איך אומרים, מתחים לכאן ולכאן, אלה רוצים שלא ייפול שום טיפה, צריך תמיד להיזהר כשעסוקים במצוות שלא להיכנס ללחץ, אבל אני הייתי אחד מהמלחיצים הגדולים, אז בשנים האחרונות אמרו לי, אתה מלחיץ, אתה רוצה לקבוע, תעשה בישיבה, אמרתם, נוסעים בישיבה, אבל אז ככה לפי כל הסכימו לכל התנאים היה בסדר, ואחד הדיונים הגדולים שהיו תמיד, היה, האם הילדים יכולים להשתתף או לא, האם הילדים יכולים לחורר את המצות. עכשיו חמי הרב ויצמן נפטר כבר לפני לא מעט שנים, קרוב 17 שנים בערך, ואז היו אומרים, כשהיינו ילדים והיינו עושים מצות, אבא היה נותן לילדים לחורר את הזה. אי אפשר לדעת, אי אפשר לשאול, מה, מי, זה מחלוקת, זה לא פשוט. אז אמרתי, טוב, אם עושים בישיבה, אבל הילדים לא נוגעים בכלום. ואז ככה, זה היה, אז הסכימו, בסדר, נעשה, ואף אחד לא יגע בכלום, אבל תמיד זה היה בהחלט נקודה שמייצרת מתח. למה? כי הילדים רוצים להשתתף. זה אפיית מצות משפחתית, ומגיעים, וברוך השם, ילדים אוהבים מצוות. וחינוך למצוות הוא דבר חשוב, הילדים מאוד מאוד רוצו להשתתף, אז אמרו, טוב, אולי נעשה נגלה אחת רק לילדים, אבל לחמותי חשוב שאנחנו נעשה את זה בערב פסח, היא רוצה אפילו לפני חצות, אני אומר אולי קצת לפני, אחרי חצות, סליחה, כמו הזמן של הקרבת קורבן הפסח, אני אומר ערב פסח, ואיך אומרים, יש הרבה הכנות להכין, צריך לעשות את זה בצורה הכי טובה, כן, יאמר לשבח חמותי שהיא אוהבת מצוות בצורה רצינית, וברוך השם, היא לא מבטרת לנו, אבל היא אמרו, טוב, אתם לא מוכנים שהילדים יעשו, בסדר, שהילדים לא יעשו ויהיה בסדר. אבל אמרתי שחייבים לבדוק את ה... לרדת לעומק ההלכה הזאת, ולבדוק האם האמירה שלי תמיד שהילדים לא יעשו כלום, היא באמת הייתה נכונה, או שאולי, חומרים, הכי פשוט, כשאתה לא לומד נושא לעומק, תמיד יש דעות שמחמירות. הכי פשוט זה להגיד זה אסור, זה הדבר, זה הכי פשוט. אבל לא תמיד זה אמיתי ולא תמיד זה בהכרח רצון השם. אז אני אמרתי, טוב, השנה נלמד את הסוגיה הזאת, ובעזרת השם נראה ביחד את הדברים. אז קודם כל צריך להקדים ולומר, לפני שניכנס לשאלה של הילדים עם המזלגות, או האם ילדים יכולים לשפוך את המים לתוך הקמח, שהמשתברה כבר ראיתם שאומר שיש אנשים שנותנים לילדים לשפוך את המים לתוך הקמח, והלשון של המשנה ברורה, כן, לשון ככה שלא משתמעת לשתי פנים, כן, ועל כן יש להיזהר שלא לתת המצה של מצווה לקטן, אפילו לנקר המצה, כן, ובאמונותינו הרבים, כמה אנשים מקילים ומניחים לקטן וקטנה ליתן מים לתוך הקמח, ושלא כדין עושים, דין תינת מים לתוך הקמח הוא בכלל אישה, לדעת היש אומרים בסימן שין כף דלת בהלכות חלה, ולא נפיק ידי חובת מצה במצה זו, כזו, אם לא שלוקח מצות אחרות לליל הסדר, לקיים המצוות עשה דאכילת מצה. כן, דברים ככה חריפים, ולכן הוא אומר, תיזהרו לא לתת אפילו לילד לעשות את החורים בתוך המצה. אז לפני שנגיע באמת, שזה הדברים שדחפו אותי באמת כל השנים, עושים מצות מצווה, רוצים שזה יהיה כמו שצריך, אז לפני שנחזור לשאלה הזאת, רק נקדים ונאמר קצת, הרי מדברים פה על מצה שמורה, נקדים ונאמר מה באופן כללי, מה זה מצה שמורה שיש בזה כמה וכמה שיטות. אז יש את שיט, בכלל, שמרתם את המצות, אז מזה הפסוק שמנו לומדים את הדבר הזה, אז לפי הריף, זה לזהירות מחימוץ בכל המצות כולם, לאו דווקא במצות של ליל הסדר, שאוכלים אותם לכזית של מצווה,
ואז מה, צריך בכל מקרה צריך להיזהר שלא יהיה חמץ, אלא שיש לנו בדרך כלל כללים של חזקות, של רוב, יש לנו כל מיני כללים, ופה אנחנו מבקשים פה שמירה יתרה, לא מסתפקים בכללים ההלכתיים הרגילים. זה שיטת הריף שזה בכל המצות. אבל יש לנו שיטת הראש, שהוא אומר שצריך להיזהר שלא יחמיץ לשם מצווה. עכשיו, מה הרעיון שעומד בבסיס זה שיטת הראש? ויש שיטה נוספת שהעשייה צריכה להיות לשם מצווה. בלי קשר להיזהר מחימוץ או לא חימוץ, אלא לעשות את זה לשם מצווה. כמו שיש תביעה לשמה את הציציות או שעשיית תפילין לשם מצווה, אותו דבר, עשיית המצות צריכה להיות, במיוחד המצות מצווה של ליל הסדר, צריכות להיות לשם מצווה. מה הרעיון שהרוחני הזה של לשם מצווה? באמת, אבא שלי מסביר בספר שלו, בעקבות המחד בחלק א', את הרעיון המוסרי בשלושת השיטות האלה. אז הוא אומר, בדברי הריף, שמבקש בעצם שמירה מיוחדת לכל המצות של פסח, הוא אומר שכמעט שפסח זה הכניסה לעולם המצוות, אנחנו מתחילים פה, עם ישראל יוצא ממצרים ומקבל מצוות, אז הכניסה לעולם המצוות באה לעשות לנו איזושהי התוויית דרך, לעשות את הדברים כמו שצריך, בצורה מעודרת, בצורה מדוקדקת, למנוע בכל חשש את האפשרות של איסור. זה כמו מתחילים לשנה חדשה, יום הראשון, כולם מגיעים עם המחברות, עם הכל, מסכנים, יש אווירה של התחדשות ושל רצינות באוויר, שאחרי זה משפיע על כל המהלך. נכנסים לעולם המצוות, תבוא עם המחברת, מסודרת, עושים מצות, לעשות את הדברים כמו שצריך, ואפילו מעבר לכללים הנדרשים בשאר המצוות. למה? כי זה כניסה לעולם המצוות. לפי הראש, שהוא אומר שמצה שמורה הכוונה לשמור מחמץ לשם מצווה, למה צריך לשמור מחמץ? לשמור מחמץ. למה לשמור מחמץ לשם מצווה? זה דבר, הסבר מאוד מעניין. הוא אומר שלפעמים בן אדם נכנס זה יותר בתוך דברי רש"י, לפני הראש, שהשימור מחמץ יהיה לשם מצה, ראש, זה השיטה השלישית, התבלבלתי, אבל שהשמירה מחמץ תהיה לשם מצווה. לפעמים אתה נכנס לאיזשהו פרט בהלכה, לפרט כביכול הטכני, ואתה, מרוב שאתה מתעסק במיקרו, אתה שוכח את המקרו, את המהות. אז אתה, אנשים, זה יכול לקרות בהכנות לפסח, אדם נזהר מחמץ, והוא נכנס לנקודה הזאת, שזאת מצווה, אבל הוא שוכח את המערכת הגדולה שזה שייך אליה. לפעמים נכנסים, לפעמים בניקיונות של פסח, אפילו דברים שהם בכלל לא חמץ, נכנסים לאווירה, ואולי, נגיד, לא מספיקים להתכונן לעבור על ההגדה. אז לא, כשאתה, למה אתה נזהר מחמץ? כי הקדוש ברוך הוא ציווה, הקדוש ברוך הוא גם ציווה להתכונן לליל הסדר. אז נמצא את הדברים ביניהם, ולכן זה שמירה מחימוץ לשם מצווה. זאת אומרת, אל תשמור מחימוץ סתם ותשכח שזה מצווה. נכנסת עכשיו לאווירה, שמו אותך לכפתור אוטומטי, תיזהר מחמץ, אתה נזהר. אבל זה שייך למערכת כללית יותר, ולכן יש פה בקשה שהשמירה מחמץ תהיה לשם מצווה. ושיטת הראש, זה מה שנקרא לשמה לשם מצווה, בא להראות לנו שהמצה היא כמו איזה סוג של, אנחנו מבינים שאנחנו עושים ציצית, אז מבינים שציצית זה תביעה לשמה, אתה עושה תפילין, זה מצווה, אתה עסוק בדבר שהוא של מצווה, אז אתה צריך לעשות את זה לשם מצווה, כי ציצית היא מצווה, אבל אפיית לחם זה לא מצווה, לקחת קמח ומים ולהכניס לתנור, זה מעשה שבכל יום, לפעמים אנג'ל עושים את זה, לפעמים אמא עושה חלות לכבוד שבת, זה עניין של עונג שבת, ויש דווקא עניין לאפות ולהפריש חלה לכבוד שבת, אבל אין בעשייה כשאתה עושה לחם, זה לא מצווה. ובפסח יש פה אמירה שעשיית המצה, זאת אומרת, כמו שכולם מבינים שתפילין זה מצווה, ציצית זה מצווה, אז אתה צריך לעשות את זה לשם המצווה, אז אותו דבר, המצה פה עכשיו, שאתה מכין מצה, המצה הזאת היא מצווה. ואתה צריך לכוון שהעשייה הזאת תהיה
לשם מצווה. כי אם מה שאנחנו אומרים שמצות שמורות זה להיזהר רק שלא יהיה חמץ, אז זה לכאורה באופן פשוט, גם אם יש פה אנשים גדולים וביחד יש פה ילדים קטנים שמתעסקים גם בכל העשייה ודואגים שהכל יהיה לפי הנהלים, יש איזה משגיח כשרות מאוד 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 קשוח במקום, אז לא אמורה להיות בעיה, שזה באמת חלק מהראשונים שהבית יוסף מבין, שאומרים שזה בסדר, לכן גם אם גוי יעשה את זה, אם עומדים על גביו זה בסדר, כי דואגים שלא יהיה חמץ. אבל ברגע שצריך פה איזושהי כוונה של לשם מצווה, יש פה באמת נכנסת השאלה הגדולה, האם קטן מסוגל לעשות את זה לשם מצווה, כן או לא. אז זה קודם כל בהבנה מה זה, מה זה מצה שמורה, ולכאורה השולחן ערוך בסימן תפסמך, סעיף ג', סעיף א', סליחה, סימן, הסעיף של השיעור שלנו אומר בצורה ברורה, הכל כשרים, אין לשין מצת מצווה, ולא אופים אותה על ידי עינו יהודי, ולא על ידי חורש, שוטה וקטן. אין מה להתבלבל, אי אפשר לעשות את זה על ידיהם. למה? בגלל ההבנה שצריך לעשות את זה שזה יהיה לשם מצווה, והבנה שהם לא מסוגלים לעשות את זה לשם מצווה. והשאלה זה מה הדין במזלגות, ובעצם השאלה שלנו, מה הדין בישראל גדול עומד על גביו? מדברים שהילד הקטן עושה לבד את כל העסק, לא נגיד הוא שופך את המים, או עושה עם המזלגות, או עושה חלק מהפעולות. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז באמת הדברים, יש פה שו"ת הרשב"א מובא בבית יוסף, אבל הוא מתחיל, נלך למקורות של שו"ת הרשב"א, נושא בגיטין ונושא שקשור לשחיטה. אז המשנה במסכת גיטין אומרת, הכל כשרים לכתוב את הגט, אפילו חרש, שוטה וקטן. שואלת הגמרא, איך הם יכולים לכתוב? ועליו בני דענינו, ויש לנו דין שכתב לה ספר קריטות ונתן בידה וכתב לה, אומרים שהכתיבה צריכה להיות לשמה, חייבים לכתוב את השם של האיש המגרש ושל האישה, ממש לכתוב את הגט לשם אותם אנשים ספציפיים, ואם זה ככה, איך אפשר לומר שחרש, שוטה וקטן יוכלו לכתוב גט כזה? אומר עונה הגמרא, והוא שהיה גדול עומד על גביו. דובר שיש פה גדול שעומד על גביו, מנחה אותו ואומר לו, כתוב לצורך פלוני. כן? אתה יודע, מוישה זוכמיר, הוא שגר שמה ושמה, הוא רוצה לגרש, אז תכתוב את השם שלו, אתה מכיר את השכן שלנו, כן? אתה כותב, הנה, תכתוב, זה השם של האישה, והוא כותב את הדברים, אז אתה רואה שהדין של נשמה בגיטין, יכול להתקיים אם גדול עומד על גביו ומנחה אותו, זה בסדר. ובחולין לגבי שחיטה כתוב, הכל שוחטין בשחיטתן כשרה, חוץ מחרש שוטה וקטן, שמה יקלקלו בשחיטתן, וכולם ששחטו ואחרים רואים אותם, שחיטתן כשרה. שוב, שוחטים בהמה, רוצים לאכול עכשיו בשר, צריך לשחוט, אז כולם יכולים לשחוט, חוץ מחרש שוטה וקטן, מה הסיבה? לכאורה סיבה טכנית בשלב הזה, שמה יקלקלו בשחיטתן, זאת אומרת, הם לא ישחטו בצורה ראויה, צריך ללמוד שחיטה, זה דבר לא פשוט, ולכן הם לא יכולים, אבל אם אחרים רואים אותם, זה בסדר. טוב, שואלת הגמרא, מן תנא, וכולם ששחטו ואחרים רואים אותם, שחיטתן כשרה, מן תנא דלא בעינן כוונה לשחיטה, לכאורה אתה רואה שלא צריך כוונה, אם הקטנים יכולים לשחוט, כנראה שלא צריך כוונה של לשמה. אומרת הגמרא, אמר רב רבי נתן, זה שיטת רבי נתן, דתני יושעיה זעירא דמן חבריא, זרק סכין אינו עצה בכותל והלכה ושחטה כדרכה, רבי נתן מכשיר והחכמים פוסלים. הוא התאמן ככה על זריקת סכין בהשגחה פרטית, כדי שיהיה כמה שורות בגמרא, אז זה, תיארו לנו סיפור כזה, הוא זורק את הסכין, פתאום חשבו לעשות איזשהו עלה, סיום מסכת, לא יודע מה, כבש עבר, שלק, זה בדיוק שחיטה, שתי סימנים, היה בסדר, לפי רבי נתן זה כשר, וחכמים פוסטים. למה חכמים פוסטים? כי הם סוברים שהשחיטה צריכה להיות לשמה. רבי נתן סובר ששחיטה לא צריכה להיות לשמה, וחכמים סוברים שהשחיטה צריכה להיות לשמה, אבל כמו מההלכה, וההלכה היא, באמת, הוא תני לה, והוא אמר לה, הלכה כי רבי נתן, באמת נפסק להלכה ששחיטה לא צריכה להיות לשמה, היא צריכה להיות כמו שצריך בדוקדוקי המצווה, אבל לא צריך לשחוט לשם, לשם מצווה. יפה, עכשיו, ובאמת, יפה, עכשיו שואל תוספות, מן תנא דלא בעינן כוונה לשחיטה.
שואל תוספות, תימה, דמש מאחה, דחרש, שוטה וקטן, לב, בני כוונה נינו, אפילו אחרים עומדים על גבם, ובסוף פרק בדגית, נתן הכל כשרים לכתוב את הגט, אפילו חרש, שוטה וקטן, הוא פריך בגמרא, והלו בני דענינו, ומשל אני גדול, שגדול עומד על גבם, אלמה בני כוונה לשמה נינו, כשגדול עומד על, על גבם. הרי התוספות שואל שלכאורה יש פה סתירה, כי פה אנחנו אומרים שחרש, שוטה וקטן, גם אם אחרים עומדים על גבם, אז זה לא יהיה בסדר. כי כל הסיבה פה שזה בסדר, זה בגלל שזה לפי רבי נתן, שרבי נתן סובר, שלא צריך כוונה לשמה. לכן אנחנו אומרים שאם אחרים ראו שזה בסדר, זה בסדר. אבל אם זה היה לפי חכמים, שחכמים סוברים שצריך שחיטה לשמה, אחרים עומדים על גבם, זה לא היה עובד. אנחנו להלכה, בשחיטה לא צריך כוונה לשמה, ולכן אם אחרים עומדים על גבם, רואים שזה בסדר, זה בסדר, אבל אם היה צריך לשמה, זה לא היה עובד. ואילו, אתה רואה שקטנים, אם מישהו עומד על גבם, זה לא עובד. ואילו בגיטין, אנחנו ראינו בצורה מפורשת, שאם גדול עומד על גבם, זה בסדר. אז זה השאלה של תוספות, האם קטנים, חרש, שוטה וקטן, שגדול עומד על גביו, הוא יכול לייצר כוונה שהיא תהיה לשמה, כן או לא? לכאורה בגיטין משמע שכן, ובשחיטה משמע שלא. מתרץ התוספות, ויש לומר, בגדול עומד על גביו, היינו שמלמדים אותם ומזהירים אותם לעשות לשמה, אבל אך האחרים רואים אותם באלמה כאמר. תוספות אומר, יש הבדל גדול, ותראה, ההבדל הוא מדוגדג בלשון של הגמרא. כי מה כתוב? אם נסתכל עוד פעם, מה כתוב לגבי שחיטה? וכולם ששחטו ואחרים רואים אותם, שחיטתם כשרה. זאת אומרת, מספיק שאחר ראה, לא כתוב עומדים על גביו. ואילו בגמרא במסכת גיטין, והוא שהיה גדול עומד על גביו. יש הבדל האם גדול עומד על גביו או גדול רואה אותו. זה הבדל. ושגדול עומד על גביו, אומר התוספות הכוונה, לא סתם עומד על גביו. ומשגיח עליו, עומד על גביו, הוא עומד, הוא מלווה את כל התהליך, הוא מסביר לו, אומר לו, תשמע, צריך לכתוב לשמה בגיטין, מסביר לו את ההלכה, עושה לו סדרה, צריך לכתוב לשמה, מדברים על הבן אדם הזה והזה, לא על השכן של ידו שיש לו את אותו שם, אנחנו צריכים בדיוק את הבן אדם, בדיוק את הבן אדם הזה, צריך לכתוב לשמה, אתה מבין מה זה אומר? תסביר, מסביר לו את כל הדברים, ורק אז הוא כותב את זה, וזה בסדר. אבל בשחיטה, שאנחנו אמרנו שזה רק בסדר לפי רבי נתן ולא לפי חכמים, כי מדובר שאחרים רואים אותם, אבל אם היו אחרים עומדים על גביהם, לפי תוספות, גם בשחיטה, לפי שיטת חכמים, זה היה בסדר. אז אם אנחנו פה מסכמים מה שאנחנו ראינו, אנחנו רואים בגיטין, לכאורה בצורה פשוטה, ששם צריך לשמה, אם גדול עומד על גביו, זה בסדר גם אצל קטן. בחולין, אנחנו אומרים שבשחיטה, אנחנו אומרים שזה, אם גדול עומד על גביו לכאורה, זה לא היה בסדר, כי כל מה שזה היה בסדר, זה רק היה לפי שיטת רבי נתן, שרבי נתן סובר שלא צריך שחיטה לשמה, אבל בא תוספות ואומר לא נכון, זה רק בגלל שכתוב בגמרא, אחרים רואים גדול, בזמן שאחרים רואים אותם, אבל אם באמת גדול היה עומד על גביו, זה היה בסדר גם לפי חכמים בשחיטה. כבר אנחנו רואים פה ברשב"א, שאם גדול עומד על גביו ומסביר לו את המשמעות, לכאורה יש לו אפשרות לעשות את זה, לכאורה יש לו אפשרות לעשות את זה לשמה. עכשיו, מגיע הטור ואומר, אין עושין המצות אל ידי עקום חרש שוטה בקטן, ואחי איתה בשאילתות, לשה עקום לאיסה או חרש שוטה בקטן, דלב בני שימור נינו, אף על גב דאפיה ישראל, שישראל עפה את זה ברדת, ועבד בשימור בשעת אפיה, לא נפיק בה ידי חובתו, וכן כתב רב כהן צדק, לצאת ידי חובתו בליל ראשון, אינו אלא במצה שעפה ישראל, לשם מצה דכתיב ושמרתם את המצות, עד שיש שימור לשם מצה. זה שיטת השאילתות. ורב אייגאון כתב, מצה שעפה עקום בפני ישראל, עד ידי שימור כתיקונה, מותר לישראל לאוכלה, כי זה שיטה, שהשולחן אוכלו פסק המועה, אבל שסוברת שהשימור הוא רק שימור מחמץ, אז ברגע שמישהו בודק, שמשגיח כשרות טוב, בודק שאין פה בעיה של חמץ, אז זה בסדר. הוספנו פה את דברי הראש שהם ככה יפים ומחזקים את העשייה שלנו פה בישיבה בשבוע האחרון, בעלי מעשה וחסידים מחמירים על עצמם, כגאונים המחמירים ולשים בעצמם ואופים, כן?
וכן היה נוהג אדוני אבי הראש, היה משתדל בהן ועומד על עשייתם ומזרז העוסקים בה, והיה מסייע, ומזרז עוסקים בהן והיה מסייע בעריכתן. זה מעניין לראות שאנחנו אומרים שמצא, זה נקרא לחם עוני, מה אני, הוא מסיק ואשתו הופעה, בדרך כלל ההסבר ברשי, ברשבם, בגמרא בפסחים, שמה אני, הוא מסיק ואשתו הופעה, עושים את זה מהר, אין להם זמן לחומרי דלק הם יקרים, היום הנפט הוא יקר בעולם, אז הוא לא יכול, תדליק את הגז, תדליק את התנור, עוד שעתיים נכניס, אלא אשתו מכינה, הוא שם את האש כדי לא לבזבז חומר גלם, וצ'יק צ'ק מכניסים את זה לתנור. אז לומדים מזה שזה לחם עוני, כמו שאני עושה את זה מהר, כי הוא לא רוצה לבזבז, אנחנו עושים את זה במהירות, כדי שלא לבזבז חומר גלם. אבל פה מעניין שלכאורה ההבנה של איך שרואים את זה פה מדברי הראש, שכמו שאני, אין לו מי שיעשה בשבילו, מישהו אחר יעשה, תן לו כמה שקלים הוא יעשה את זה, הוא עושה בעצמו, הוא לא מנכ״ל גדול, תן לאחרים שיעבדו, אני עושה בעצמו. אז אותו דבר, אנחנו, היחס שלנו כלפי המצות, לא נותנים למישהו אחר לעשות את זה. הוא בעצמו עושה את זה בעצמו, וככה הראש היה עושה, מנהג חסידים, לא רק שלא לעשות את זה לקטנים, או חירש, שותה בקטן, דברים כאלה, אלא להפך, אפילו לא על ידי מישהו אחר. את המצה שלך אתה עושה בעצמך, כמו שזוכים פה לעשות בישיבה. זה ככה, סתם ככה, זה דברים יפים של הראש, שמובעים גם בשולחן ערוך, על העשייה בעצמו, על החביבות במצוות. יפה מאוד. עכשיו באמת מגיעים לרשב"א, שהוא המקור של דברי השולחן ערוך. שהרשב"א באמת שואל, מגיע לשאלה, מה קורה על מצה שקטן משתתף בלש ולש אותה, מכין אותה, האם זה בסדר, אם יהודי עומד על, האם יהודי עומד על גביו. אז באמת הוא מביא ככה מקורות שונים, את המקור בגיטין ואת המקור בחולין, והוא מביא את כל התוספות, בעצם כל מה שראינו, ואז הוא מגיע לדברים הבאים. ולפי דבריהם, במצה דמצווה, חירש שותה בקטן פסולים, שהרי צריכה שימור לשם מצה. ואילו היו עומדים אחרים על גביהם ומלמדים אותם בחירש וקטן, דאית להו דת, קלישתא דת קטנה, ואינם שותים גמורים יוצאים בה, אבל בשותה אין יוצאים בה. לכאורה, לפי מה שראינו בגמרא במסכת גיטין, שאם גדול עומד על גביו זה כן נחשב לשמע, אז לכאורה אותו דבר יהיה פה. ומורי הרב רבנו יונה כתב, דכל שאפשר על ידי שליח כגט ושחיטה, כוונת העומד על גביו ככוונת העושה מעשה דה בלי כשליח, ולפחיח בגט כשר אפילו שוטה והוא עדין בשחיטה אילו היה גדול עומד על גביו. באמת רציתי, יפה, אז באמת זה עוד טעם, זה עוד טעם נוסף שדברים שאתה יכול לעשות אותם לידי שליח, הכוונה של העושה היא מתייחסת למי שעומד על גביו, ולכן זה יהיה בסדר. אבל לא ברור לו שבמצה זה אותו דבר. ולפי דברי רבנו יונה, מצה של אשה חירש שוטה וקטן, בשאחרים עומדים על גביהם יוצאים בה. ומסתבר לי, אז עד כאן זה לפי דברי רבנו יונה, באמת הוא חושב שזה יהיה בסדר. אבל עכשיו השיטה שלו, מה רשב"א חושב למסקנה. ומסתבר לי שהכל תלוי בהוכחה. דבגד דאיקה הוכחה גמורה, בשאחרים עומדים על גביהם אפילו שוטה כשר, ובדבר שאין בהוכחה כלל כשחיטה, אף בשאחרים עומדים על גביהם אינם כשרים. ולפי זה אף במצא כן דליקה הוכחה כלל, וכשחיטה היא דליקה הוכחה כלל, והיא לכך אף בשאחרים עומדים על גביהם אין יוצאים בזה. הוא אומר ככה, הוא אומר, באמת בגט אנחנו רואים בצורה ברורה שזה בסדר, אבל הוא לא מקבל את מה שהתוספות אמר. התוספות בעצם אמר שאם אחרים עומדים על גביו, כמו שזה טוב בגט, ככה זה יהיה טוב בשחיטה. זה חידוש של תוספות. אבל הרשב"א לא מקבל את החידוש הזה שכמו שזה בגט, ככה זה בשחיטה. אנחנו לא יודעים, הגמרא אמרה שזה כמו רבי נתן, שרבי נתן סובר שלא צריך שחיטה לשמה. ואמר התוספות שגם חכמים היו מסכימים שאם אחרים עומדים על גביהם זה היה בסדר. זה חידוש של התוספות. את החידוש הזה
הרשב"א לא מקבל. למה? כי הרשב"א אומר שיש חילוק בין שחיטה לבין גט. למה? בגט, הילד כותב את השם של מוישה זוכמיר. יש לך הוכחה שהוא הבין את הקטע. למה? כי הוא כותב, לשם צריך לשם הבן אדם הספציפי הזה, והילד מסבירים לו את הדברים, והוא כותב את השם בעצמו. אז העשייה שלו מוכיחה שהוא הבין את הסיפור. אם במקום מוישה זוכמיר הוא היה כותב דוד כהן, אז היינו רואים שהוא לא מבין. אבל אם הוא כותב את השם שאומרים לו, סימן שהילד מבין. ולכן כיוון שיש פה הוכחה, זה בסדר. אבל בשחיטה, שאין השחיטה, אתה, לפי שיטת חכמים שצריך שחיטה לשמה, אתה לא רואה במעשה שלו האם הוא הבין את העניין או לא. אתה רק רואה שהוא עושה כמו שצריך, אבל אתה לא רואה אם הוא יודע להכניס בה את הכוונה הנכונה. ולכן באמת אומר הרשב"א, כיוון שאין הוכחה מגוף הפעולה שהילד הבין מה הפירוש לשמה, אז לכן הוא סובר שבשחיטה, אם אחרים עומדים על גביהם, זה לא יהיה בסדר. והוא מבין שעשיית מצה זה דומה לשחיטה, שלא ניכר מתוך העשייה שלו האם הוא מבין מה הכוונה לשמה, ולכן באמת אומר הרשב"א שאי אפשר יהיה שקטן גדול יעמוד על גביו והוא יעשה את זה לשמה, לשמה זה לא נחשב לשמה, ולכן לא יוצאים ידי חובה במצה כזאת. בכבוד תלל, בכבוד. לא, מה זאת אומרת רואים שהיא בסדר? כן, אבל בשחיטה לפי חכמים ובמצע שלנו, מי אומר, כשאתה מסתכל על מצע, אתה יודע אם היא קשרה? אז מצע לא, שחיטה. גם שחיטה לפי השיטה שצריך לשמה, כשאתה רואה את הבמה שחוטה, אתה יודע שהיא קשרה? אתה לא יכול לדעת, אין פה הוכחה מהדבר עצמו. לכאורה כשאתה רואה גט עם השם הספציפי הזה, שזה מה שצריך להיות, שהוא מבין שזה הדבר הזה, אז מוכח הדבר שהילד הבין את הדבר. כשהילד עושה את המצא, אתה לא יודע אם הוא הבין מה זה אומר לשמה. בגט צריך את הבן אדם הספציפי הזה שיהיה כתוב. אז אתה מסביר לו שצריך לשם הבן אדם, והוא כותב את הבן אדם הספציפי הזה, אז הוא מבין שזה נחשב שמוכח הדבר מתוך זה שאתה רואה שהוא מבין מה זה. אבל פה, כיוון שזה דבר שתלוי במחשבות ולא בא לידי ביטוי, כי הרי לא צריך, לא מספיק מצא, קמח ומים, ושלא יחמיץ. בדיוק הצורך שלנו במצאת מצווה, זה להכניס פה כוונה, זה דבר מדהים, זה לא סתם עשייה טכנית, חייבים פה להכניס כוונה לשם מצווה. ולכן הוא אומר שבדבר הזה אי אפשר להגיד ככה. רציתי שלא משהו, מאור. בסדר, ברוך השם. יופי. עכשיו, אז זה שיטת הרשב"א. כן, הוא לגמרי מבין, הוא מבין אחרת, כן, הוא מבין אחרת מרבנו יונה. הוא קיבל את הפסוק רבנו יונה. לכאורה, רבנו יונה זה יש לו עוד, אני עשיתי פה בלבול קטן, רבנו יונה יש לו פה עוד הסבר אחר, שכוונת השליח היא כמו כוונת המשלח, ודברים שאפשר לעשות אותם לידי שליח, והוא ישווה את זה לחליצה, אני רציתי להחסים פה משהו בסוגריים, כי זה נכנס לעוד נקודה מורכבת יותר. עכשיו, אבל יפה, אז בעצם הוא לא קיבל את דברי, הרשב"א לא קיבל את דברי התוספות, ובעצם לפי דבריו, עכשיו כשאני למדתי את הרשב"א, עכשיו אחרי זה הוא מביא את שיטות אחרות, זה שוב, זה השיטות, הרש, עריף והרמב"ן, שהם בעצם מבחינתם לא צריך שזה יהיה לשמה, אז בכלל אין שום בעיה, אבל הוא לא פוסק כמו השיטה הזאת, הוא חושב שזה צריך להיות לשם מצווה. עכשיו כשאני למדתי את הרשב"א, אז אמרתי לעצמי, בסדר, אני קיבלתי את דברי הרשב"א, אבל הבנתי בתוך דברי הרשב"א שמה הסיבה שהוא לא מקבל את הדבר הזה, רק בגלל שלא מוכח הדבר מתוך המעשה. אז אמרתי לעצמי, אבל אם נוכיח את הדבר מתוך המעשה, ואיך אפשר להוכיח את הדבר מתוך המעשה? אם הילד אומר, מלמדים את הילד מה זה אומר לשמה, ואז עושים לו ככה שיעור, הכנה, לא ישר רצים למצות, כמו בישיבה פה שעושים סדר בוקר שלם, הכנות, בשיעור של הרב אשר, ובודקים שכולם עברו את התהליך הלמידה לפני שנכנסים לזה, לוקחים את הילד, מסבירים לו את העניין, מסבירים לו את כל הדבר, רואים שזה ילד כבר בר דעת, לא באמת תינוק, אלא ילד ככה שכבר יש עם מי לדבר, ואז אומרים לו, אתה יודע מה, תגיד, ובגלל זה אנחנו הולכים להגיד עכשיו לשם מצאת מצווה, כי עכשיו המצא שאנחנו עושים זה לא סתם מצא, זה מצא של מצווה, יש לנו מצווה לאכול בליל הסדר. והילד בא ואומר, לשם מצאת מצווה.
אמרתי לעצמי, אם הילד יאמר לשם מצאת מצווה, זה יהיה, זה, הוא יודע גם הרשב"א, הרי מה הרשב"א אומר? הרשב"א אומר שהבעיה שאנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא יודעים מה יש בתוך הראש של הילד, הוא עושה מעשה, כמו מעשה של קוף, כמו מעשה של, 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 של מכונה, אנחנו לא יודעים, אבל אם יהיה, אז אני אומר, איך יהיה מוכח? אם הילד יוציא בפיו, אם הילד נסביר לו את זה, והוא ייכנס לעניין, יגידו, תקשיב, פה זה רק, רק קטנים, אבל כשמבינים עניין, אנחנו צריכים לעשות את זה לשם מצאת מצווה, המצאה הזאת היא מצווה, אנחנו נאכל אותה בליל הסדר, והילד מגיע ואומר, לשם מצאת מצווה, וממש נכנס לעניין, ורואים ככה שזה רציני, כמובן דואגים שלא יחמץ, אז אמרתי, במקרה כזה, גם הרשב"א יודע שזה בסדר. ככה אני חשבתי להבין בתוך דברי הרשב"א. כן, רציתי לשאול משהו, כן. לא, לפי הרשב"א זה יכול להיות גם בעיה גדול. גדול שהוא לא מכוון, אז יכול להיות גם בעיה גדול. לא רק לפי... ודאי, ודאי. גדול שלא מבין את העניין הזה, זה שהוא גדול זה לא עוזר כלום. הוא יהפוך להיות קטן. אבל הוא גם לא מתכוון. בשביל זה צריך באמת ללמוד את ההלכות לפני זה, ולהסביר שצריך לעשות את זה לשם מצאת מצווה. בשביל זה בטח כל ערב שעושים את המצוות, כמו אנחנו אומרים, חבר'ה, לא לשכוח להגיד לשם מצאת מצווה. למה? כי באמת, אם גדול לא בקטע, לא בעניין, לא הכין את עצמו, הוא חושב עכשיו רק שצריך, נותנים לו כמה שקלים, הוא צריך לעבוד להכין מצות, באמת זה בעיה. לכן, באמת בנקודה הזאת, המצות שבן אדם, למה הראש עשה את זה בעצמו? ולמה הדבר הגדול שאנחנו עושים את זה פה בישיבה? כי באמת, שאתה יודע שעכשיו אתה עושה את המצות שאתה הולך לאכול בליל הסדר, אתה על זה, אז אתה על זה, באמת, יש יותר סיכוי שאתה תעשה את זה בצורה הכי טובה. צריך לשאול משהו. לא, כן. למה אתה בכוונה? מכוונים? לשם מצאת מצווה. גנדם, צריך להבין מה המשמעות של מצא, של איך... לא, צריך להבין שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לאכול מצא בליל הסדר, ושאנחנו עושים את המצא הזאת לשם המצווה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לאכול בליל הסדר. אני חושב שוודאי זה הוכחה שבן אדם אומר, ילד אומר בפה, אני מסביר לו. אז אני אומר, צריך באמת לראות קטן שהוא בר דעת. זאת אומרת, מה מבינים פה שהרשב"א, הבעיה שלו, למה בגט אתה אומר שזה בסדר? כי אתה מבין שאחרי זה הוא עושה את המעשה, אתה מסביר לו את הדבר, ויש לך, ברור לך שזה הדבר. אז אני אומר, אותו דבר פה, ברגע שהוא יגיד את זה, אתה רואה שהעסק רציני, אז זה בסדר. שבעצם כל מה שהרשב"א אמר, זה שהקטן קצת כמו חרש ושוטה. הוא לא מבין כלום, קטן כזה. עכשיו, ככה אני הבנתי בתוך הרשב"א, אבל הרשב"א לא עשה את החילוק הזה, אני לא יכול להעמיס עליו, כן. אני אומר, אבל מה שהרשב"א, כל מה שהטריד אותו, את הרשב"א, זה התוצר המוגמר, שלא משנה מה קרה בתהליך, בסוף אם אני אבוא לתוצר המוגמר, ואני לא אצליח להוכיח מתוכו, גם אם לא הייתי בתהליך, לא, אני חושב שלהוכיח מתוכו, זאת אומרת שאתה משהו, כמו שהילד אומר, זה נראה, יהיה מוכח הדבר, האמירה של הילד, אני חושב שהיא תהיה רצינית, האמירה פלוס העשייה שלו ברצינות. לא בשחיטה, אני חושב, איך אתה מסביר ברשב"א, אז אולי השחיטה גם בשחיטה אפשר להכשיל. אם הילד כביכול יגיד שאני יודע מה אני עושה. לפי זה, נכון, אם היינו הולכים על זה, נכון, גם כן. יפה, עכשיו השולחן ערוך, לכאורה מה פסק, השולחן ערוך הוא הלך בעקבות הרשב"א ולא עשה את כל החילוקים הנחמדים שאני חשבתי עליהם, הם נחמדים, אבל הרשב"א, השולחן ערוך אין לשין מצאת מצווה ולא עופים אותה על ידי נו יהודי ולא על ידי חורש וטבת קטן. וזה מה שדחף אותי כל פעם עם חמותי שעשינו מצות, תשמעו, שולחן ערוך, כל פעם היו לי, תבדוק, אז עוד פעם מחדש הייתי פותח, אני אומר, תשיבו, כתוב, אז אמרו לי, מה עם מזלגות? אמרתי להם, מזלגות, ואז הייתי נכנס ל... ואז הייתי נכנס למשנה ברורה ובאמת שימו לב כבר המשנה ברורה אומר והוא הדין עריכת המצה הוא לעניין ניקור שמנקרים המצות טוב להיזהר לכתחילה שלא לעשות על ידם לעניין המצות של מצווה ויש מקינים בזה אף לכתחילה לעשות הנקבים על ידי קטן וכי היגבנה כיוון שגם גדולים עומדים על גביהם ועל ידי זה יהיו הרבה עוזרים למהר בעניין עשייתן אז המשנה ברורה אומר שבעיקרון לא כדאי, אבל אומר כיוון שזה לא חלק מהלישה, זה עוד פעולה שצריך לעשות אותה, אבל זה לא הלישה וזה לא האפייה, זה עוד משהו, אז יש אנשים
מקילים אפילו לכתחילה. בסוף זה עוד ידיים עובדות, רוצים, ב-18 דקות והכל, ואני חושב שהנקודה אפילו עוד יותר חשובה, אנחנו רוצים לחנך את הילדים למצוות, כל המשפחה מתכנסת, אצלנו זה הגיע לרמה שכשאחד הילדים הגיע לגיל בר מצווה, יש, סוף סוף אני בגיל בר מצווה, לכל פעם מגיעים, מה רוצים לעשות? ואז מתחיל הדיון, והוא אומר, מה הבעיה, היינו עושים? אני אומר, מה פתאום, לא עושים? אז עכשיו השנה, זהו, אני כבר בר מצווה, בת מצווה, זהו, אני יכול ככה להיכנס, אבל בצד של החינוך, אז בוא נעשה נגלה רק לילדים, ערב פסח, אחרי חצות, נגלה רק לילדים, זה לא, למעשה זה קשה מדי. יפה. עכשיו, זהו, אז הסתכלתי ככה בהרבה ממפרשי השולחן ערוך, וראיתי גם את ה... ראיתי את ה... את ה... לא הבאתי לכם את הטז? איזה תקלה. בואו חושב, תקלה טובה. סייעתא דשמיא גדולה. כן, יש את זה נכון הרב, זכיתי לכוון לדברי הרב של הבוקר. תודה רבה. הלו, כן, זה נמצא פה, מחילה. זה נמצא פה, שימו לב, בעמוד האחרון, אבל כנראה בטעות, תוך כדי עשיית הדברים, אני מחקתי את הבן דלד, העולה מזה, זה דברי התז. זה נראה כאילו זה המשך של המשנה ברורה, אבל זה דברי התז. ובטעות כנראה מחקתי שזה התז, שמי שאומר את זה. אז הסתכלתי במפרשי השולחן ערוך, ובאמת ראיתי יש מי שאומר, הצד להקל, כן, שזה רק אם הולכים לפי השיטה שלא צריך עשייה לשם מצווה. ברגע שפסקנו שצריך עשייה לשם מצווה, אפשר לצרף אם רוצים, אבל בסוף השולחן ערוך פסק שצריך עשייה לשם מצווה, ולכאורה אין מה לעשות. עד שהגעתי לתז, וזה היה לי, זה היה לי שמחה כמוצא שלל רב. כי הוא אומר ככה, זה בקטע המודגש בין השוט יביע עומר לבין העוד דלת, יש קטע באמצע, אז זה דברים של התז. ועל כן יש להיזהר שלא לצאת המצא של מצווה, העולה מזה, דמצא של מצווה אסור על ידי עקום וחירש שוטה בקטן, אפילו ישראל עומד על גביו. ועל כן יש להיזהר שלא לתת המצא של מצווה לקטן, אפילו לנקן המצא. וחירש, אז זה אומר, צריך להיזהר, שום דבר לא לעשות. אבל שימו לב, וחירש היינו אינו שומע ואינו מדבר, ושוטה היינו שמאבד מה שנותנים לו, כמו שאמרו ביורדי הסימן א'. וקטן דאחה, אומר התז, היינו שאינו בר דעת. למה? דה המבואר בתשובת הרשב"א שמביא הבית יוסף, דה בדעת על ימילתה. והיינו שיש לו הבנה במה שאמר לה שיעשה לשם מצווה, אשר ציווה השם יתברך. ובאמריל כתוב עד שיהיה בר מצווה, נראה שום חומרה יתרה. ובדיעבד נראה דה מותר על כל פנים בחירש שוטה וקטן, דה מביא בית יוסף בשם ארוחות חיים, בשם הראש והריף והרמב"ם שאין לחוש מי האופה. ורבנו היום מתיר מצא שנפל כדי עקום בפני ישראל, ואם כן יש להתיר לכל הפחות בדיעבד בשעת הדחק. שימו לב, התז הבין ברשב"א, לפי כל ההקשר, מוכח הדבר, לפי השוואה לגיטין, שכל מה שהרשב"א אמר, כמה שככה הוא הבין ברשב"א, שכל מה שהרשב"א אמר, שהכל זה תלוי בדעתו. אז ברגע שאתה רואה שבדעתו של הילד, הוא מבין על מה מדובר, ואפילו הוא אומר את זה בפיו, אז זה בסדר גמור. אז בעצם התז הבין בדברי הרשב"א, זו ההבנה של התז ברשב"א, שבעצם הרשב"א הוא המקור של השולחן ערוך, הולכים למקור, הולכים לרשב"א, והתז מבין שהרשב"א, כל העניין זה אם יש דעת או אין דעת. ולכן לפי ההבנה הזאת הוא אומר שמבואר ברשב"א, כן, שזה תלוי בדעת. אז אם זה יהיה קטן שיש לו דעת, והוא אומר בפיו שהוא יעשה לשם מצווה, זה יהיה בסדר. בהסתמך על השיטות האחרות גם ש... מבינות שבכלל לא צריך לשם מצווה, רק שלא יהיה חמץ. אבל לפני זה, ההבנה שלו ברשב"א הוא, התז הבין ברשב"א, שכשהוא אמר קטן, זה מה שנקרא דומיה דחרש ושוטה. כמו שחרש ושוטה, מה הבעיה איתם? שאין להם דעת, קטן שיש לו דעת, הדבר הזה יהיה מותר, במה שאמר, במה שאומר לו שיעשה לשם מצווה, אשר ציווה שם מצווה. סליחה שהגדול אומר לקטן, והוא רואה שהקטן מבין מה שהוא מה שהוא עושה. עכשיו, אם אתה מבין ככה, קודם כל לגבי המזלגות, בכלל אין לך שום בעיה. כי אתה מבין
במיוחד לילדים שהם לא קטנים קטנים, אז הרבה יותר קל, מה זה להקל? אם אתה מבין שהרשב"א, שהוא מקור של האיסור, תלה את זה בדעתו, אז עשיית חורים שזה לא לישה וזה לא אפייה, אפשר לכתחילה, אצלנו כל הדיון המשפחתי היה, תן להם, אז לפחות תן להם לעשות עם המזלגות. עכשיו, אחרי שאתה רואה את ההבנה של הטז בתוך דברי הרשב"א, שבעצם מבין שלפי הרשב"א הדבר הזה תלוי בדעת, ואם זה קטן שכבר יש לו דעת, אז ודאי שלעשות את הסיפור הזה של המזלגות, אפשר יהיה לעשות את זה אפילו לכתחילה. לעשות עם קטן, לכתחילה את הלישה, לא נעשה. למה? כי השולחן ערוך כתב, אין לשין מצת מצווה על ידי גוי, חירש, שוטה וקטן. הוא לא אמר לך, קטן שיש לו דעת, קטן שאין לו דעת, ותלך על פי הדבר הזה. ואכן אנחנו לא נשנה את הדבר הזה. אבל לגבי השאלה של המזלגות, ברגע שמצטרפים עוד דברים אחרים, או שזה פעולה, אני חשבתי שפעמים צריך להביא את המצה מהשולחן לכיוון התנור, אבל שגדול יכניס לתנור, ולפעמים צריך גם ידיים עוזרות, ואין מספיק אנשים בחבורה, אז בכל מיני דברים שהם לא הלישה פרופר או אפייה, יהיה הרבה יותר קל. עכשיו אני זוכר שעוד דבר אמרו לי, מה הבעיה? תן לילד קטן שישפוך את המים. זה היה ככה דבר, תן הקטן, ואין מספיק אנשים, ואתה לא רוצה שאחד ידלג מעמדה לעמדה, כי זה בכלל יוצר בלגן גדול. תן, מה הבעיה? רק לשפוך את המים, יגיד לשם מצד מצווה. אמרתי להם, מה פתאום? משנה ברורה, תראו, איך אומרים, לא יודעים, אתם רוצים לא לצאת ידי חובה, תתנו לילדים, בסדר. וברוך השם ראיתי שבאמת הרב עובדיה כותב תשובה שלמה, כי באמת מסתבר שהיה אנשים שזה היה המנהג שלהם, באמת לתת לילדים לעשות את הדבר הזה. ואנוכי רואה בכמה מקומות של בני תורה, אומר עובדיה, שיציקת המים על הקמח שבאגן הלישה נעשית די קטן בגיל 11 או 12, כשחסרים פועלים בעשיית המצה שמורה, והקטן אומר בשעת שפיכת המים על הקמח לשם מצת מצווה. והמשנה ברורה קרא תיגר על זה, שהמקילים להניח קטן או קטנה ייתן מים על הקמח שלא כדין עושים, שהרי נתינת המים לקמח בכלל אישה היא לדעת היש אומרים בשולחן ערוך, ולדידו אני יוצא ידי חובת מצה במצה כזאת. אולם לפי עניות דעתי, אומר עובדיה, אין דבריו מוכרחים, שהרי מחלוקת היא במסכת שבת, דלרבי נתינת המים לקמח היא גיבולו, ולרבי יוסי בר יהודה אינו חייב עד שיגבל, ופסקו הריף והראש כרבי יוסי בר יהודה, ובאמת בסוף הדברים שלו לא הבאת לכם, אבל הוא באמת אומר שאנשים שעושים ככה, הלשון שלו, בעצם שהנח להם, שמי ש... ועל כל פנים, לפי המבואר, המנהג שנהגו לתת לקטן לצוק מים על הקמח שלו, של מצת מצווה, אין להרער עליו כלל, ושמעתי שרבנים גדולים לא הקפידו על כך, ויתדי שלא תמות. עכשיו, הוא מצרף לזה עוד הרבה דברים אחרים, שככה נגיד אותם בקצרה. בהמשך הוא מביא את דברי התז, איך שהבין את הרשב"א, שבכלל בעצם לפי הדבר הזה ברגע שיש לו דעת, אז אין עם זה בעיה בכלל, בכל הלישה, בהבנה שלהם. אבל הוא מוסיף שנתינת המים זה מחלוקת, האם ברגע שאתה נותן את המים מתחילה לישה, או רק כשאתה מגבל בפועל. וזה גם המשנה ברורה, אומר את זה, כל מה שהמשנה ברורה קרא תיגר, זה בגלל שהוא חושש לדעה שכבר כשאתה נותן את המים אתה מגבל, אבל השולחן ערוך בעצמו לא פסק ככה, אלא פסק שרק הגיבול הוא תחילת הלישה. אז הוא בכלל אומר שנטילת המים זה לא הלישה. ראיתי, בזמנות זרקו לי, כן, היו נותנים את המים, אמרתי להם, מה פתאום? אז קודם כל, גם שרואים שיש איזשהו מנהג שאנשים נוהגים, צריך לפני אני אומר על עצמי, כן, למשנה ברורה חשש שיטות אחרות, צריך ללמוד טוב את כל העסק לפני שאתה אומר שהם עושים שלא כדין. אז הוא מצרף את זה לדבר הזה, הוא מצרף, הוא עושה הרבה, מוסיף שם הרבה צירופים, כמו שהמשנה ברורה עושה להחמיר, הוא עושה לצד של הקולה, הוא בא ואומר שצריך לדעת שיש גם מחלוקת, האם השימור, ושמרתם את המצות, האם זה חובה מדאורייתא, או מדי רבנן, אז הוא מצרף את כל השיטות שחושבות שזה גם מדי רבנן, כי זה גם מחלוקת, אבל בעצם הוא מצרף בזה הרבה דברים. אבל בסוף הדברים שלו, נמצא דאיכא דלא כתיב איש, כגון אח, אגבי שימור דמצת מצווה, הכל תלוי אם הוא בר דעת או לא. ואף שהחוק יעקב כתב שאין דברי התז מוכרחים, וכן כתבו עוד אחרונים, מכל מקום לא נפלט ולא רחוקה דעת התז בזה. וכבר מצאנו חילוק בזה גם בדאורייתא. עכשיו מביא הרב עובדיה שראינו את ההבחנה הזאת, עם איפה אתה
בעצם מחדש שיש הבדל בין קטן בר דעת או לא בר דעת. וכמו שכתב הרמב״ם וזה את שונו, הכל קשרים לעזות חוץ מאישה וקטן שאין בו דעת, אבל קטן שיש בו דעת קשר לעזות. וסיים, ואף שאין הכרע בדין שימור דמצת מצווה אם די בקטן שהוא בדעת, מכל מקום, כיוון שלדעת רב אי גאון, וכן למערך אור זרוע די בשימור אחרים, אלא שלדעת הרשב"א לא מעין לשימור אחרים, ומכיוון שאף להרשב"א נראה לסגי בכוונת קטן ברדעת, חזי להצטרוף אליה כל. אז קודם כל הוא מביא דוגמה מפרה אדומה, שהזעת פרה אדומה, הרמב"ם אומר שקטן ברדעת כשר לעזות אפר פרה אדומה. אז אומרת, אתה רואים את החילוק הזה בין קטן ברדעת ללא ברדעת, זה לא אני המצאתי, אומר הרב עובדיה, זה לא אתה זה המציא, אלא זה כבר רואים את זה באפר פרה אדומה. שהבעיה של קטן זה שהוא לא ברדעת, אבל אם זה קטן ברדעת, זה כבר יהיה בסדר. אז אם אנחנו ככה מסכמים מה שראינו לפני הסיכום, ככה לפני יומיים היו אצלי שבוש עם הבית, אז ככה דיברנו, אז בדיוק התעסקתי בסוג, אז ככה דיברתי איתם על הנושא הזה, על הנושא הזה של עם המזלגות, כן המזלגות, לא המזלגות, וככה הילד שלי הקטן שמע את זה ככה מה שנקרא מאחורי הפרגוד, איך שהם הלכו, הוא קופץ לסלון, אז זהו, אבא, זהו, השנה אנחנו נוכל לעשות עם המזלגות. אמרתי לו, תראה, אנחנו עוד בוחנים את הסוגיה, נראה אחרי... ומה הוא אמר לי אחר כך, דבר מעניין, ולכן אני, ככה, לפני הסיכום, אני חושב שיש סיבה, גם אם אפשר אולי להמיס את הדברים בתוך דברי הרשב"א, ואני באמת ככה, אני הבנתי בדברי הרשב"א, כמו שאתה זבין, אבל למה בסוף השולחן ערוך פסק, אין נשים מצאת מצווה על ידי עקום, חירש, שוטה וקטן, הוא לא נכנס בר דעת, לא בר דעת, לכל הדברים האלה. מה הוא אמר לי הילד שלי? תראה, אתה תתחיל להגיד שאפשר, עכשיו יתחיל דיון, מי נחשב בר דעת? ואז, והוא אמר לי, עזוב, אל תתחיל עם זה, אתה לא יודע, זה יגיד זה, וזה יגיד זה, וזה יגיד זה, ואני חושב כן, למרות שכבר אמרתי לך מוטי שאנחנו דנים בסוגיה הזאת, אז זה כבר לא יודע מה יהיה, מה נוכל לעשות שלא יהיה משבר דיפלומטי, אבל אני חושב שלכן שווה המזלגות, אולי זה זה הפשרה הנכונה בדבר הזה, אבל הוא באמת העלה בעיה אמיתית, שכשאתה נכנס, אנחנו מדברים פה על מצאת מצווה, ואנחנו נפסק שצריך שזה יהיה לשם מצאת מצווה, וברור שיש בגיל מסוים שזה לא, שאין דעת, כן? כל מה שאמרנו, קטן בר דעת, הרב עובדיה כשהוא כתב, דיבר 11, 12, זאת אומרת, 9.5, אבל זה גם בסדר, עכשיו כל אחד רוצה להיות בר דעת, כי ברוך השם כולם רוצים להיות שותפים במצווה, ואני חושב שלא סתם. אז זה שהשולחן ערוך באופן פשוט לא חילק, זה באיזשהו מקום שלא להיכנס לדבר הזה. אתה מתחיל להיכנס לזה מי בר דעת, מי לא בר דעת, אחרי זה אנשים יעשו את המצות וילכו ויקחו מצות אחרות כדי לצאת בהם ידי חובה. לכן יש פה, אנחנו הולכים פה על זה שהוא תפר דק, ונסכם את נסכם את הדברים בסייעתא דשמיא. אז אנחנו אמרנו, הנושא שלנו היה בעצם האם אפשר לשתף ילדים בעשיית מצות מצווה. אז קודם כל, עצם השאלה היא משמחת, כי ילדים רוצים להשתתף, וזה דבר חשוב, וצריך לראות איך אנחנו מכניסים אותם לאווירה ולעניינים. ראינו שלהערכה נפסק שהמצות צריכות להיות עשויות לשם מצווה. ואז השאלה, האם ילדים יכולים לכוון, כשגדול עומד על גביהם, לשם מצווה. ראינו שבגיטין, רואים שילד קטן שגדול עומד על גביו יכול לקיים לשם לשמה, ולעומת זאת בחולין לגבי שחיטה לכאורה כשגדול עומד על גביו הוא לא מצליח לקיים לשם מצווה, כי לא כל מה שהתארנו שם זה בגלל שאנחנו הולכים לפי שיטת רבי נתן שלא צריך שחיטה לשמה, לא כמו חכמים, וכך נפסק להלכה ששחיטה לא צריכה להיות לשמה. אבל אם היינו הולכים לפי חכמים זה לא היה בסדר. התוספות אמר, הנה יש לנו סתירה, מה קורה כשגדול עומד על גביו? תראה את התוספות שיש הבדל, יש הבדל בין עומד על גביו לאחרים רואים אותם. ושבאמת, אם גדול עומד על גביו ומסביר לו את הדברים ורואים שהילד מבין, זה בסדר. ובאמת, גם חכמים זה היה בסדר לפי שיטתם. פשוט כתוב שם בגמרא בחולין מדובר, אחרים רואים אותם, לא עומדים על גביהם. זה כבר היה החידוש של דברי התוספות שהרשב"א הביא אותם בתחילתו, בהבחנה שאם עומדים על גביהם ומבינים, יכול להיות שזה כן יהיה בסדר. אבל הרשב"א בעצמו
הרשב"א בעצמו לא קיבל את החינוק הזה. למה? כי הוא אמר, תשמע, בגיטין זה מוכח מתוך הדבר. מה מוכח מתוך הדבר? כיוון שהילד כותב את השם של אותו בן אדם ספציפי, בגלל זה זה בסדר. אבל מצא זה דומה יותר לשחיטה, שזה מעשה טכני, ואתה לא מוכח מתוך המעשה שהילד באמת הבין שזה, שזה, שעשייה היא, שעשייה היא, היא לשמה. לא, ולכן השולחן ערוך פסק, לפי הרשב"א, שקטן לא יכול להתעסק במצאת מצווה, כן. נכון, בשחיטה. גם אם אין כוונה בשחיטה, נכון. עדיין היא... קשרה, נכון. זה רק בשחיטה, אבל במצא צריך לשמה. מצא זה דומה לגט. להלכה, פשוט פסקו כמו רבי נתן בשחיטה. שחיטה לא צריך כוונה לשמה. כן, במצא צריך. עכשיו, ואז השולחן ערוך פסק ככה, ואז לכן, לפי ההבנה הזאת, בא משתבורה ואמר, תיזהרו, ואפילו עם המזלגות אל תעשו, צריך לשמה, והם, יש חשש הקטנים, לא יעשו את זה לשמה, וקרא תיגר על אותם לשופכים את המים, כי הוא אומר, לפי השיטה ששפיכת המים זה כבר גיבול, אז הדבר הזה הוא, הדבר הזה הוא בעייתי, ואולי לא צמידי חובה לפי השיטה הזאת, תיזהו, תיזהו. ואז באתה אז, ואמר לו, אתה זמר, שאם, שרואים מתוך עיון בדברי הרשב"א, שהכל העניין זה תלוי בדעתו, ולכן, מה שהרשב"א אמר שקטן זה לא בסדר, זה הכוונה קטן שהוא לאו בר דעת, אבל אם הוא קטן בר דעת, גם הרשב"א יודע שזה בסדר. לכן, התז לומד את הדבר הזה בשביל כל מיני מקרים, בדיעבד, יש כל מיני מקרים שדנים, שהיה אדם חולה, שהיה לא יכל לעשות בעצמו, ואפילו היה גוי, ומנסים להסביר לו, שלפי כל הבנות האלה, אם תראה שאתה מצליח להסביר לו, ושהוא מבין את זה כמו, כמו שצריך, הדבר הזה יהיה, יהיה מותר. הדבר הזה יהיה מותר. ובאמת הרב עובדיה הלך בעקבות בעקבות הדברים האלה של בעקבות הדברים האלה של התז, ובאמת מבין, הלך בעקבות הדברים האלה, ולכן ודאי שבמזלגות אפשר לעשות את זה לכתחילה, לפי ה לפי הרב עובדיה, אם צריך וחסר כוח אדם, גם שפיכת המים, לפי דעתו זה יהיה בסדר. שוב, בגלל התוספת, שגם אולי זה בכלל לא לישה, לפי ההבנה של השולחן ערוך, בשין כ"ד, שפסק כמו רבי יוסי בר יהודה, שרק הגיבול זה תחילת הלישה, אבל שפיכת המים זה עדיין לא תחילת זה לא תחילת הלישה, אז ודאי שזה יהיה בסדר הדבר הזה. אני חושב שלפי כולם, לכאורה, עכשיו אני מבין, הרי יש לנו כמה שלבים, עכשיו ככה פתאום תוך כדי השיעור, באיזה שלבים אז לכאורה אפשר לצרף את הקטנים. לכאורה להשים את הקמח, הרי שמים את הקמח ואחרי זה שמים את, את המים. לכאורה בפתיחת הקמח זה יהיה די מקובל. זה עדיין לא קורה שום דבר. כל הדיון פה בשימת המים, אבל אולי בשימת הקמח לפני זה יכול להיות שכולם יודעו, פה עוד שום דבר לא קורה. ובמזלגות, אני חושב שוודאי אפשר, אני חושב שהפתרון למעשה, אם חסר כוח אדם, אני בהחלט חושב שאפשר כמו הרב עובדיה, כמו כאלה שנהגו אם חסר, וזה קטן בר דעת, שאפשר יהיה לתת את אפשר יהיה לתת את המים, אבל אני חושב שהפתרון מבחינת בסיפור שלי, המזלגות לכאורה הם הפתרון הנכון, אבל כן הייתי מגביל גם את המזלגות, לקטן בר דעת, ואני אגיד לכם, לא רק הדיון הזה, באופן מעשי, כשמתחילים להתעסק במצאת מצווה, ילדים בני 3, 4 ו-5, החשש מחימוץ, לא מדבר פה על כוונות, הוא גדול. כי פה, ילדים, אני חושב שכן צריך להגביל את זה לקטן בר דעת, ולהגביל את זה למזלגות. זו מציאות שחסר כוח אדם דברים, אני חושב שיכולים גם לתת את המים. גם חושב שבמציאות אפילו שיהיה חסר, אולי אפשר יהיה ללכת עוד יותר, אבל זה, איך אומרים, בשולחן ערוך כתוב שלא, ואנחנו בסופו של דבר מחויבים למה שכתוב בשולחן ערוך. אבל אחרי העיון, נראה לי בצורה ברורה שהמזלגות, להפך, זה הזדמנות טובה להכניס אותם לאווירה, ואם חסר כוח אדם, אז גם אפשר לשים את העניין הזה של המים. שנזכה בעזרת השם, שתמיד הילדים לא רק שהם ילדים ירצו להיות שותפים במצוות, אלא בעזרת השם לכל אורך הדרך, ונהיה תמיד עסוקים במצוות מתוך התלהבות. ובאמת המסר הגדול
מה עושים סך הכל? עושים קמח ומים, עושים לחם, אבל תראו שעשייה כל כך לכאורה חומרית וטריוויאלית, על ידי הכוונה שאנחנו מכניסים בה, הופכת להיות ממש מעשה של, של, של מצווה, וזה זכות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות, יש לנו פה את היכולת באמת להכניס לעשייה הפשוטה של החיים שלנו, להפוך אותה ממש כמעשה של מצווה, שנזכה תמיד להיות עסוקים במצוות, חזקים וברוכים תהיו להשם.